נמאס לכם לרדוף אחרי לקוחות כדי להגדיל את ההכנסה שלכם? נשבר לכם להציג לשותפים עסקיים פוטנציאליים כדי שיסתכלו על העסק שלכם ויצטרפו אליכם? ניסיתם כבר את כל שיטות השיווק באינטרנט שמבטיחות לכם ערים וגבעות ושום דבר ממשי לא קרה? אם עניתם על אחת או יותר מהשאלות הללו בכן, אז המצגת הקצרה שלפניכם הולכת להציג לכם פתרון ענק לשלושת האתגרים הללו ואפילו יותר. אבל לפני שנמשיך, הנה כמה מילים על עצמי. שמי הוא יוסי שטיינבלט, אני יזם ומשווק אינטרנטי, אני נשוי +3 מאזור המרכז, ובשנים האחרונות עסקתי בקידום תוכניות שיווקיות שונות באינטרנט. סייעתי גם לעשרות יזמים ועסקים להגדיל את הנוכחות וההכנסות שלהם מהרשת, והייתי שותף גם במספר מיזמים שיווקיים אחרים. אבל הרבה פעמים יזמים ושותפים שחברו אליי לא הצליחו להגיע להצלחה דומה. אם זה בשל קשיים מנטליים, אין לי זמן, נתחיל מחר, אני לא מסוגל וכיוצא באלה. ואם זה בשל קשיים טכניים, זה לא עובד, יש הרבה תקלות, השלבים הטכניים מסובכים מדי, ועוד סיבות אחרות. העניין הזה לא עשה אותי מאושר. כי ידעתי שיש לי הזדמנויות עסקיות מצוינות להציע לאנשים. הזדמנויות שיכולו לגרום לאנשים לצאת לחופש כלכלי, לקנות את הבית שתמיד חלמו, את האוטו שתמיד רצו, ואולי אפילו יותר מהכל, לתת להם זמן פנוי לבלות יותר עם המשפחות שלהם בטיולים, בחופשות ובזמן איכות יקר. אבל במרבית המקרים כאמור זה לא קרה. דבר שהשפיע מאוד על מצב הרוח שלי. כי אני דוגל בעיקרון שההצלחה של השותפים שלי היא ההצלחה שלי. למעשה כבר חשבתי לפנות להתעסק בנישה אחרת הקשורה לשיווק ברשת, אלא שאז שותף אמריקאי רציני מהעבר שיתף אותי ברעיון חדשני שהוא עצמו נחשף אליו רק בימים האחרונים. הוא שלח לי סרטון וידאו, דומה מאוד לסרטון שאתם צופים בו עכשיו, שהותיר אותי המום, אבל גם מילא אותי בחדש בתחושת תשוקה אמיתית. שהפעם נמצא הפתרון שיכול לעזור לכולם, כולל כולם. ולא רק למעטים, כפי שקורה בדרך כלל. אז בואו ונתחיל ואני אגלה לכם במה מדובר. אבל רגע קטן לפני שנתחיל, יש לי עוד דבר קטן שאני חייב לומר. תראו, המידע שאני עומד לספר לכם לא מתאים לכל אחד. אז אם אתם חושבים שאתם כבר יודעים וניסיתם הכל, אם אתם אנשים שלא לוקחים החלטות וחשובה לכם הדעה של אחרים יותר מאשר עצמכם, או שעכשיו זה לא הזמן המתאים כי מלאו את 3 הנקודות, או שאתם פשוט חושבים שהדרך היחידה לחיות את החיים זו דרך המשוואה של זמן שווה כסף, אז אני מציע לכם לסגור את הוידאו הזה ולהמשיך לעשות משהו אחר. המצגת הזאת היא לא בשבילכם. אבל אם אתם מתעניינים בלעשות כסף מהבית וחסר לכם הידע איך לעשות זאת, יש לכם או היה לכם עסק משלכם שלא הצליח ואתם חוששים מגורל דומה בעסק חדש, אתם מבינים שבכל השקעה יש סיכונים מסוימים, אך לעומתם הסיכויים להצלחה גדולים הרבה יותר, או יש לכם אתגר עם קטע טכני ואתם מחפשים פתרון פשוט שיסביר לכם מה לעשות עם הדרכה מדויקת, אז הגעתם למקום הנכון ואני מציע לכם להקשיב היטב עד לסוף המצגת הזו. אז עכשיו כשיש לי את תשומת הלב הנכונה שלכם, בואו ונתחיל. מדובר בשני חלקים של פאזל, אז התאזרו בסבלנות כדי לשמוע את כולו. החלק הראשון של הפאזל משוייך לחברה בשם דובלי, שיצרה מערכת תגמול הקניות, קשבק הנדיבה ביותר בעולם. והחלק השני של הפאזל מורכב מצוות שנקרא Team ווקר, שיצר שיתוף פעולה שיווקי ברשת ליצירת פרויקט ה-SEO הדינמי והחזק ביותר שנוצר אי פעם על ידי האנושות, המאפשר לכל המשתתפים בו ליצור הון. ולמי שלא בקיא ויודע מה ראשי תיבות SEO אומרים, ה-SEO הרעיון הוא שזה ראשי תיבות של Search Engine Optimization, והכוונה פה לקידום אתרים ולהבאה שלהם למקומות הראשונים בתוצאות החיפוש במנוע החיפוש, בגוגל או באחרים, ששם נמצאת כמובן החשיפה הכי גדולה ביותר והמחירות הכי גדולות, ומשם גם הכסף הכי גדול. אז זה בכמה מילים על SEO, אני ארחיב על זה עוד קצת בהמשך. אבל בואו נחזור רגע לדובלי ועל החברה עצמה, זה החלק הראשון של הפאזל. קצת על החברה, היא הוקמה ב-2003 על ידי מיליארדר דני בשם מייקל הנסן, יש לה משרדים בפלורידה, ברלין, דובאי. זאת חברה ציבורית שנסחרת בבורסה האמריקאית, ויש לה בסיס לקוחות VIP, שנדבר על זה בהמשך,
שעומד על 11 מיליון איש. בהחלט חברה מכובדת, רצינית ועם רקורד מוכח. והמוצר שלהם כאמור קשבק, מתן החזרים כספיים ללקוחות המבצעים רכישות במגוון תחומים. זה יכול להיות בשופינג, הלבשה, הנהלה, ספרים, מחשבים, בריאות ויופי ועוד, בתיירות, טיסות, מלונות, חופשות, השכרת רכב ועוד, ובשירותים ציבוריים, חשמל, גז, טלקום, מימון, ביטוח ועוד. כל אלה בחנויות ורשתות מובילות שהציבור ממילא רגיל כבר לרכוש בהם מוצרים ושירותים, רק שהפעם הוא מקבל עליהם כסף בחזרה. חברים, שימו לב, מדובר על כסף בחזרה, לא הנחות, לא הוזלות, לא מבצעים, כסף בחזרה מכל קנייה שהאנשים מבצעים ברשתות ובחנויות שהם כבר מכירים ממילא. יש כאן דוגמה מהאתר שלהם שמראה, קודם כל פה בצד שמאל, שיש מבחר רחב של קטגוריות שהחנויות עוסקות בהם, אם זה בתחומים של רכב, ספרים, מוזיקה, סרטים, הלבשה, הנהלה וכו', כמו שאמרתי קודם. אתם רואים פה בשקף מגוון ממש קטן ולא מייצג. אנחנו מדברים על 4,000 סוגים של חנויות, רק בארצות הברית, ועוד כ-12,000 בעולם, כך שהשפע פה הוא עצום, ממש עצום. קיימים 3 מסלולי מנויים, כמו שאתם רואים, מתחת לכל חנות מופיעים פה 3 ריבועים, אז יש פה מנוי חינמי, זאת אומרת לקוח לא משלם כדי להצטרף עליו ולקבל את האחוז שמפורט פה בכל חנות בקובייה השמאלית. אתם רואים כאן בבסט ביי זה 1%, בוולמארט זה גם כן 1%, בגאפ זה 2.6% וכו'. אם הלקוח רוצה לזכות בהנחה יותר גדולה, הוא יכול לשדרג את עצמו לחשבון פרימיום, ואז הוא מקבל עוד 4% על מה שלקוח החינמי מקבל. ויש מנוי נוסף שהוא ה-VIP שנותן 6% יותר הנחות, קשבק, על מה שהמשתמש החינמי מקבל. אז אלה שלושת המסלולים שקיימים. עלויות של השירותים המשודרגים, מעבר לחינמי שלא עולה כסף, אז הפרימיום עולה $4.95 ללקוח, הוא מקבל 4% הנחה כמו שאמרתי, רק הקשבק הוא שנתי, כלומר כל הרכישות נצברות לו ובסוף השנה הוא מקבל את הקשבק לחשבון הבנק שלו, ובחשבון ה-VIP, במנוי ה-VIP, העלות היא $99 לשנה, בארצות הברית, במקומות אחרים בעולם זה $49 לשנה, והוא מקבל 6% נוספים על הקשבק שהמשתמש החינמי מקבל, כמו שאמרתי, וזה חודשי, כלומר בסוף כל חודש זה עובר ישר לחשבון הבנק שלו. בואו נתקדם. איך זה בעצם עובד בפועל? המשתמש מוריד סרגל כלים לדפדפן האינטרנט שלו, ואז בעצם כל פעם שהוא מחפש משהו באינטרנט, אז גם בתוצאות החיפוש, כמו שאתם רואים פה בדוגמה של מלונות, אז מופיע לו אחוז הקשבק שהוא יקבל בחזרה אם הוא ירכוש דרך האתר הזה, וגם אם הוא נכנס ישירות לאתרים עצמם של החנויות, אם זה כמו שראינו בגאפ או בבסט ביי או חנויות אחרות, יופיעו לו הקשבקים האלה כתוצאה מזה שהוא התקין את סרגל כלים. אוקיי, בואו נתקדם ונדבר על מרכיב נוסף שנקרא דובלי נטוורק, שזאת למעשה רשת הפצה שהתפקיד שלה להפיץ את הבשורה של דובלי לאנשים בכל רחבי העולם. וניתן להצטרף לרשת הזאת כשותפים בתשלום, שבהתאם לכך נקבע גם המעמד שלכם, הדירוג שלכם ועוד פרמטרים נוספים. ומאותו רגע כל המלצה והפניה שלכם ללקוח שיצטרף לדובלי ויבצע רכישות שיזכו אותו בקשבק, אתם תרוויחו מכך 25% מעל הקשבק שהוא יקבל. זאת אומרת, אם ניקח רגע דוגמה, לקוח רכש $1,000 וזכה לקבל 10% קשבק, כלומר $100 לחשבון הבנק שלו, אתם תקבלו מן החברה 25% מזה, כלומר $25. עכשיו, נסו לדמיין לעצמכם שיש לכם ארמדה של לקוחות, שמכל אחד מהם אתם מקבלים 25% על הקשבק של הלקוחות, במשך כל החיים.
זה מדהים, לא? וזה גם פסיבי לחלוטין. אתם עשיתם בסך הכל הפניה של לקוח אחד לדובלי, ומאותו רגע הסכומים האלה הם שלכם. פנטסטי. אבל רגע, זה עוד לא הכל. אתם זוכרים שסיפרתי לכם שיש עוד חלק בפאזל הזה? אז הנה חלק מספר 2 מגיע עכשיו, והופך את כל העניין למדהים ולמתוק אפילו יותר. וזה על TeamWooker, וכיצד TeamWooker הולך לעזור לכם. אבל בואו נתחיל רגע עם איזה קורס רענון זריז. הנה שוב דוגמה של דף עם תוצאות חיפוש מגוגל של מילת מפתח בשם hotels.com, או הוטל יותר נכון, ואתם רואים שהחלק העליון של המסך בתוצאות החיפוש, בדרך כלל גם בצד ימין, זה מודעות במימון, כלומר יזמים או בעלי עסקים שילמו כסף כדי להופיע כאן בהתאם למילות מפתח שהם בחרו, כדי שאם גולשים מקישים אותם, הם יראו את המודעה שלהם ואת האתרים שלהם. זה נקרא pay per click או PPC בקיצור. החלק השני, שבו נמצאים תוצאות החיפוש האורגניות, מה שנקרא שגוגל עשה בדיקה, או מנוע חיפוש לא משנה, אבל גוגל עשה בדיקה וראה שהאתרים האלה רלוונטיים למילות החיפוש שאנשים חיפשו, והוא מציג אותם ראשונים בהתאם לזה. זה נקרא תוצאות החיפוש האורגניות, ישנה תעשייה מאוד מאוד גדולה של מקדמי אתרים ובעלי מקצועות אחרים שדואגים לעזור ליזמים ולבעלי עסקים כדי להביא אותם לתוצאות הראשונות האלה במנועי חיפוש. כל התהליך הזה נקרא Search Engine Optimization או בקיצור SEO. התעשייה הזאת מגלגלת הרבה כסף, ואחד מהמומחים בתחום הזה בארצות הברית נקרא הבחור הזה בשם מאט טריינר. הוא באמת אחד המובילים, יש לו עסק של 8 ספרות בדולרים רק מהסיפור הזה. הוא קידם יזמים אינטרנטיים כמו פרנק קרן ואנשים מהסוד ובוב פרוקטור וכולי, והוא בעצם הגיע עם איזשהו רעיון מדהים שלמעשה הוא רוצה ליצור כמות אינסופית של קמפיינים שיופיעו בתוצאות החיפוש האורגניות במנועי החיפוש, שכל הביטויים עליהם משויכים לדובלי. והרעיון הוא בעצם ליצור מצב שכתוצאה מהקמפיינים האינסופיים האלה יגיעו עשרות אלפי לקוחות ושותפים עסקיים שיצטרפו לדובלי, ובעצם ככה תיפטר הבעיה הכי גדולה בתחום. והבעיה הזאת היא גיוס לקוחות ושותפים עסקיים לעסק שלכם על טייס אוטומטי. כן. כמו שאמרתי, גיוס לקוחות ושותפים עסקיים לעסק שלכם על טייס אוטומטי, זה בשורה שאני לא ראיתי כמוה, ואני אחרי שהבנתי את הפוטנציאל של מה שהוא מציע פה, לקח לי קצת זמן לישון ולרדם באותו לילה. וזה די מסביר גם אני ואנשים אחרים, מרגע שנפל להם האסימון והם הבינו מה הולך לקרות כאן, זה מה שקרה, הם לא ישנו טוב בלילה. אז בואו אני הולך להדגים לכם עכשיו איך בדיוק זה יעבוד, ותראו בעצמכם. אז כמו שאמרתי, מאות אלפי קמפיינים של SEO שירוצו בעת ובעונה אחת, יכניסו אלפים על גבי אלפים של לקוחות בכל יום, ולכל מי שיהיה חבר בתוכנית הזאת, הוא ייכנס לאיזשהו מעגל סיבובי שנקרא רוטייטור SEO. זה שותפים, אנשים כמוכם וכמוני מכל המקצועות הקיימים, יכולים להיות מורים, עורכי דין, רואי חשבון, יועצי מס, דייגים ובעלי מקצועות חופשיים. וברגע שהם יגיעו לנקודת המפגש בתורם, ובנקודה הזאת, אם אנחנו ניקח את הדוגמה של האיש החביב הזה עם הכובע הכחול, כאשר הם יגיעו לנקודה הזאת, ובהנחה שיהיה להם מספיק נקודות קרדיט SEO, אני תכף אדבר על זה, הם יקבלו לקוח. כלומר, תיגרע מהם נקודת קרדיט אחת, והם יקבלו לקוח לעסק שלהם. וככה המנגנון הזה ימשיך להסתובב, כל החברים בתוכנית ימשיכו לקבל לקוחות כשהם יגיעו לנקודת המפגש,
אתם רואים, גם אנחנו זזים, וכשהגענו לנקודת המפגש, תיגרע שוב נקודת קרדיט אחת מהחשבון שלנו, אנחנו נקבל לקוח נוסף, הנה הוא מסומן פה בסימן של דולר ירוק, וככה חוזר חלילה, העסק הזה ימשיך לעבוד עבור כל יתר האנשים. הנה ככה אני מריץ את זה קצת יותר מהר, כדי שתבינו את הרעיון, נקודות הקרדיט יורדות ולקוחות נכנסים לתוך העסק שלנו. עכשיו נשאלת השאלה, איך אני משיג קרדיטים כדי להיות חלק מהרוטייטור הפנטסטי הזה? אז הקרדיטים האלה ניתנים להשגה על ידי 4 דברים. אחד זה ביצוע משימות רלוונטיות שקשורות ל-SEO, כפי שיוכתב על ידי אתר חברים, עם הסברים, סרטונים והנחיות ברורות מה לעשות. האופציה השנייה זה לבצע שירותים אחרים לצוות ווקר, כפי שהתפרסמו מפעם לפעם. האופציה השלישית היא על ידי התקדמות בדירוג של דובלי, בהתאם לרמות הדירוג שלהם בתוכנית התגמול שלהם. והאופציה הרביעית זה רכישה של השירותים האלה, למי שאין זמן, עסוק או לא רוצה להתעסק עם זה בעצמו, יכול לרכוש את המשימות ממישהו אחר שיבצע אותו עבורם, וככה לקבל את הקרדיט. אז זה לגבי זה. שווי ערך הלקוחות עבורכם עומד על ממוצע של $200 לשנה ללקוח. $200 לשנה ללקוח, רק מלקוח אחד ומהסיפור הזה. כרגע היחס עומד בין 400 לקוחות לשותף עסקי אחד, שזה יחס פנטסטי שלא נשמע, או מעטים מאוד קיימים כאלה בתעשייה. ועכשיו נשאלת השאלה, אם אתם רוצים מספר לקוחות קטן, שיצרו לכם הכנסה כזאת, או אלפי לקוחות כאלה שיצרו לכם הכנסה כזאת. אז רק אתם תקבעו באמצעות המאמצים שלכם, בהשלמת המשימות, כפי שהוכתב לכם, כמה לקוחות יהיו לכם, כמו שראיתם. אז בואו נסכם ונראה שביחד עם מערכת התגמול של דובלי על הקשבק, עם שיתוף הפעולה השיווקי ברשת, של ליצירת פרויקט ה-SEO הדינמי והחזק ביותר שנוצר אי פעם על ידי האנושות, המאפשר לכל אחד מהמשתתפים בו ליצור הון, ומהמאמצים שלכם בשיתוף פעולה ה-SEO הזה לטובת כולם, אתם תוכלו להגיע לנחלה ולמנוחה, לטובת העתיד הכלכלי של המשפחה שלכם, לטובת העתיד הכלכלי של עצמכם, לעשות את התחביבים שלכם, לצאת ליותר חופשות, לבלות יותר זמן, והעיקר להגיע באמת למצב שבו אתם לא תלויים בהכנסה חודשית, בלהיות כפופים לבוס שנותן לכם הנחיות כאלה ואחרות, באמת להיות אדונים לזמן שלכם ולקצב החיים שאתם רוצים להכתיב לעצמכם. יהיו 3 רוטייטורים של SEO, בעצם יהיה רוטייטור אחד שמכניס לקוחות, ורוטייטורים נוספים שמכניסים שותפים עסקיים, ופרטנרים עסקיים שאלה למעשה גופים שהם יותר מוסדיים, שמאחוריהם עומדים קהילות גדולות, כמו ארגונים וכיוצא באלה. ואני רוצה להדגיש פה שזוהי לא פלטפורמה שבונה רשימה, שמכניסה לכם לידים או שותפים או לקוחות פוטנציאליים. זאת פלטפורמה שבונה את העסק האינטרנטי שלכם מלקוחות שכבר הצטרפו ומשותפים עסקיים שכבר הצטרפו ושילמו עבור זה שהם רוצים להיות שותפים עסקיים. לכן תבינו שכל לקוח או שותף עסקי שנכנס לכם כתוצאה מהפעילות הזאת, זה כסף לכיס שלכם. וזה ההבדל הגדול לעומת בניית רשימת תפוצה שהיא בשלב של לידים פוטנציאליים ועוד לא לקוחות משלמים. תראו חברים, במהלך השנים יצא לי לקחת חלק בלא מעט יזמויות והזדמנויות עסקיות שונות. החל משיווק תוכניות שותפים ברשת, יצירת הכנסות מהבית, הכנת מוצרי מידע, ביצוע והשתתפות בהשקות, שיווק בנישות רווחיות ועוד ועוד. אבל מה שעומד כאן על הפרק מגמד את כולם ביחד. אני חוזר, זה מגמד את כולם ביחד במונחים של פוטנציאל ההכנסות האפשרי מהמיזם הזה. הפוטנציאל הוא פשוט גדול מדי כדי שיהיה אפשר לוותר עליו בכל מחיר. אז תלחצו כאן על כפתור ההרשמה הצהוב כדי למלא טופס התאמה שלכם למיזם, ותתחילו את המסע שלכם, להגשים את החלומות שלכם באמצעותו.
אני רוצה שתשימו לב לעוד דבר אחד, אבל האפשרות להצטרף לתוכנית המהפכנית הזאת לא תהיה פתוחה להרבה זמן. יש ביקוש אדיר של אנשים להצטרף למיזם הזה, ואם לא תיקחו החלטה מהר, אז מישהו אחר במקומכם ייקח אותה. לכן אני מציע לכם לא להתמהמה. אם הבנתם את הפוטנציאל האדיר של התוכנית הזאת, קבלו החלטה, עשו את הבחירה וצאו לדרך בלחיצה על הכפתור ומילוי הפרטים שלכם. ואני רוצה לסיים באיזשהו סיפור נחמד או אנקדוטה שיודעים שזו עובדה ידועה כבר, שאנשים לקראת סוף חייהם מצטערים על דברים שוויתרו או לא הספיקו לעשות בחייהם, לעומת כאלה שניסו או ניסו ולא הצליחו. אז היום יש לכם הזדמנות להימנע מכך ולעשות בחירה שתשנה את עתידכם ועתיד משפחתכם לתמיד. אל תוותרו עליה בקלות. לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה והתחילו את המסע שלכם להגשמת חלומותיכם, ואני אהיה כאן כדי לסייע לכם. המון בהצלחה ולהתראות.